צהריים טובים חברים, ברוכים הבאים להכנה לדיי טרייד. שיהיה לכולם המון המון בהצלחה. נראה בסקירה קודם כל מה מצב השוק, לאן פניו מועדות, ללונג, שורט, נראה מניות מועמדות לדיי טרייד. מה הכוונה מועמדות לדיי טרייד? הכוונה שהן מכוונות ללונג או מכוונות לשורט. כמובן אלה מניות שפתחות בגפים למעלה או למטה, נראה אותם עוד רגע. לפני כן גם כן נעבור באינבסטינג על ההודעות הכלכליות להיום. אז עוד דקה שתיים נתחיל. אוקיי, מבחינת השוק אפשר לראות, נקטין את זה, מבחינת השוק אפשר לראות ש SP 500 ממשיך בדהירה, רואים שהוא ממשיך בדהירה כלפי מעלה, weekly נראה די טוב, מנסלי חזק למעלה, דיילי, אפשר לראות את המהירות של העלייה, אתם רואים פה את המהירות של הירידה? ירידה ב... ירידה איטית, תחתית כפולה, ולאחר מכן עלייה מהירה, כמו שזה נראה, אתה רוצה לרוץ לגבוהים ואפילו גם אף כדי לפרוץ אותם. גם הנאסדק אפשר לראות את הירידה, תחתית כפולה, גבירה של תחתית כפולה וריצה מאוד מאוד מהירה כלפי מעלה. יום שישי היה למעשה עלייה מאוד מאוד חדה, כל מי שלקח מניות הטכנולוגיה לאחר תיקונים, לקח את הפריסטוק, כל מי שלקח מניות טכנולוגיה, אם זה AMD, MU, MU פחות האמת, פייסבוק, הרבה מאוד מניות טכנולוגיות רצו במהלך השבוע, סליחה, במהלך יום שישי חזק כלפי מעלה, וכרגע גם הטכנולוגיה עדיין מועמד להמשך של עליות. כשאתם רואים, הנאסדק רץ למעלה, מניות הטכנולוגיה מועמדות גם לסווינג. אוקיי, אז כמו שאפשר לראות, 20 דקות לפני הפתיחה, יש לנו עוד קצת זמן, BVG עולה כרגע 11%, במידה והיא פורצת את ה-10 העגול יכול להוות טריגר מאוד מאוד משמעותי. כמו שאתם יודעים, מספר עגול, קבוצה של מספר עגול זה מאוד מאוד יפה. גם ל-PVG יש גאפ לסגור, אני אראה לכם שנייה אחת. הנה זאת PVG, ללא ספק כבר דיירת חזק כלפי מעלה, נגב פה לסגור, כלומר לפחות עד 10.86, ולכן מועמדת ראשונה למסחר ליום היא PVG. מחזורי מסחר שלה, אם אני בודק כרגע את המחזורי מסחר שלה, אם הם סבבה לדייטרד, כמובן למי שסוחר מניות, מי שסוחר CFD, גם אם אתם מחזורים נמוכים זה פחות מעניין אותו, אבל ביום שישי אפשר לראות 1.8 מיליון, 1.5 מיליון,
800 אלף ביום ג', למעשה מחזורים, בוא נגיד ככה, לא מי יודע מה הכי טובים, אבל יש לנו ממוצע שהוא מעל מיליון, אפשר לעשות את הדיי טרייד, אפשר לראות שהיא פותחת פה, פתחה בגאפ אפ, היא עפה ללמעלה, וגם כאן, שהיא פתחה בגאפ דאון, היא עפה חזק כלפי מטה. כלומר, המניה הזאת יש לה גם היסטוריה, היסטוריה טובה, גם כשהיא פותחת למעלה חזק, היא ממשיכה, כשהיא פותחת למטה חזק, היא גם כן ממשיכה למטה, לכן PVG כרגע מעניינת למסחר כשהיא פתח. הנה, אפשר לראות בינתיים כבר את העלייה, ואת המחזורים שנכנסים, אמנם רק 1,000 מניות, אבל מניה בכל מקרה רצה חזק למעלה. נתונים כלכליים להיום, אז יש הודעת ריבית של בנק ישראל, האמת שזה פחות קשור לדיי טרייד או לבורסה האמריקאית, נתוני הריבית. זה כן מעניין, כי יכול להיות שה... בואו נראה, אני יודע אם זה ב-4 או ב-5, הנה, הריבית נשארה על 0.1, הריבית עוד לא עלתה. הריבית עוד לא עלתה שלנו, מאוד חשוב לדעת שהריבית כן הולכת לעלות, כל מי שיש הלוואות, כל מי שלקח משכנתאות וכו' וכו'. הריבית עוד, סליחה, בנק ישראל הודיע שהריבית צפויה לעלות בקרב האחוז עד סוף שנה, כנראה שזה יהיה בנובמבר, יהיה לנו גם באוגוסט, או בנובמבר או באוקטובר. בנק ישראל אמר שיעלה את הריבית בקרב האחוז, אמנם זה קצת, אבל זה כבר מתחיל מגמה של עלייה, וגם שנה הבאה צפויה עוד העלאה נוספת. נכון שרבע אחוז ועוד רבע אחוז זה לא כל כך משפיע, אבל בנק ישראל גם רוצה לראות מה קורה עם מדד המחירים לצרכן וכו' וכו', עם הדולר, עם העבודה, יש לו עוד הרבה פרמטרים, וגם איך אנשים יסתדרו עם העלאת ריבית, לעלות ברבע אחוז, אמנם זה לא ישפיע, אבל בעוד רבע אחוז זה יכול להשפיע על הרבה מהציבור, ואולי אנשים לא יצליחו להחזיר הלוואות וכו' וכו', ולכן בנק ישראל גם את זה יודע. אוקיי, אז מניה נוספת חוץ מ-PVG, יש לנו את פייר, F-E-Y-E, יכולים לראות בצורה ברורה, שהמניה פותחת כ-5% כלפי מעלה, מניה שפותחת כ-5% כלפי מעלה, מעניינת אותנו מאוד לדיי טרייד. ולכן היא המניה השנייה שהיא כרגע מעניינת אותי, אני מחפש גם מניות לשורט. גם IQ, כמובן בזמן האחרון IQ מככבת גם בלונג, גם בשורט, נורא נורא מככבת, כמובן ביעוד מניות שיקפצו לקראת הפתיחה, אבל מניות לשורט אני כרגע לא מוצא, למרות שאנחנו נורא מחבבים את השורט, אז כרגע לא מוצא מניות לשורט. מדד המגמות בתעסוקה של CB לא רציני. עובדי רג'י נועם זה ב-4, זה השפיע על היורו, יותר על היורו. אפשר לראות שהיום אין איזושהי הודעה כל כך אגרסיבית על הדולר שיכולה לטלטל את השוק, לכן מבחינת הדעות אנחנו די חלקים, אפשר לומר. אפשר לסחור ללא חשש כזה או אחר שבשעה 5 יהיה איזשהו נאום או דבר כזה או אחר, כלומר לרווחי חברות. כמו שאתם רואים, דיווחים, אין מי יודע מה גם משהו. כמו לא היה כלום. גם היום אין כל כך הרבה. כלומר, גם אין לנו מסחר
היום מניות שמדווחות לעלייה או לירידה. בינתיים השוק, חוזה עתידי על השוק, בונה כאן איזשהו דגלון, לפריצה אולי לקראת 4.5, להמשך של עליות, מדהים איך שהשוק רץ למעלה. אפשר לראות שכל הטכנולוגיות למיניהן, זאת פייסבוק, עלתה מאוד מאוד חזק לרמת התנגדות לאחר שתקנה, נראה שהיא רוצה לפרוץ, אפשר גם כן מעל רמת ההתנגדות גם לתפוס אותה לדיי טריידינג, גם לשים עין על פייסבוק. גם מסתובבת לאחר כניסה לרצועה ויציאה כלפי מעלה, נראה שהיא רוצה לדור לאזורים האלה. גם על אפל צריך לשים עין. למעשה כל מניות הטכנולוגיה למיניהן, AMD כמובן לאחר התיקון היפה שהיה לה, הראת כלפי מעלה, הם מחזורים יפים, היא גם יפה מאוד לסווינג. TVG עוד ממשיכה. אבל למעשה אפשר לראות שהיום אין כל כך הרבה מציאות נכון לעכשיו. אפשר גם לנסות לתפוס את המניות האלה, AGYA, לנונג, פותחות 3.5% כלפי מעלה, אולי גם מומו תפתח קצת גבוה, GME, לנסות לתפוס אותם. כל המניות האלה למעשה מועמדות כרגע ללונגים, אבל בעיקר פייש, היא עולה כ5.5%, אבל אין כל כך הרבה מציאות היום. אין לנו מניות פה ש... יותר מדי עולות או יורדות, יותר נכון יש עולות אבל פחות יורדות, אולי פייסבוק כמו שאמרנו, מי שראה גם את הסקירה של הסווינג, גם טוויטר מעניינת, רואים את טוויטר כמו כל מניות הטכנולוגיה, הטוויטר תקנה, רצה כלפי מעלה, יכולה להמשיך ולידור היום, אולי גם היא מעניינת. באופן עקרוני, השוק רץ למעלה, ישנה אפשרות לראות כשהשוק, השוק למעשה הולך להיפתח, השוק הולך להיפתח למעשה, נראה בכמה אחוזים, נסתכל בפיוטשרס, השוק הולך לפתוח בערך כ0.5% כלפי מעלה, טוב, זה לא עלייה כל כך חזקה. העלייה כל כך חזקה, נאסדק הוא דווקא זה שהולך לדור הכי חזק, ולכן אני ארצה גם כן על הפתיחה להתמקד בעיקר כרגע במניות הטכנולוגיה, אם זאת נטפליקס, פייסבוק, AMD, דווקא אותם לנסות לתפוס ללונג בדקות הראשונות, מכיוון כיוון שאפשר לראות שהטכנולוגיה כרגע דוהר כלפי מעלה. גם לראות בין ה-S&P לנאסדק, שדווקא הנאסדק הוא רץ טיפה קצת יותר מהר מה-S&P. יש דחיפה לנאסדק. מניית CVNA, אני לא יודע כמה היא עולה באחוזים, לא מופיע לי פה כרגע, אני לא רואה כרגע גרף, ה-CVNA, CVNA מניה שיכולה, יש לה דיילי מאוד מאוד יפה, ה-CVNA היא סגרה ככה ביום שישי, 47.17, אז נחכה אולי עד לפתיחה שלה. אבל בכל מקרה מניה לא רעה לסווינג.
נצויים אפשר לראות שמנהיה לא רעה בכלל. עלתה, תקנה יפה, חוזרת למעלה. גרף חודשי שלה פשוט מושלם, שבועים מושלם, מחזורים יפים, דיילי מושלם. אז גם כמובן לדעת שמנהיה שהדיילי שלה הוא טוב, והיא פותחת 2, 3, 4 אחוזים למעלה, זה יותר טוב לי ממנהיה שסתם פתאום פותחת בגיפ. היא תמיד יעדיף גיפ. למניה שהדיילי שלה נראה די טוב, להמשך של הליו. אז גם CVNA, אני לא יודע כמה היא תיפתח כלפי מעלה, אבל במידה והיא תיפתח חזק כלפי מעלה, היא מאוד מעניינת. הנה נורא TDD, אחוז למטה, אבל זה לא מספיק כמובן אחוז. נכנסה פה מניה בשם SFIX, SFIX מדהימה, תראו את הדיילי שלה, חוץ מ-CVNA, תוסיפו לכם לרכב את SFIX, תראו את הדיילי שלה, טסה ביום שישי במחזור ענק 6 מיליון מניות מחזור, פרצה, טסה למעלה, אפשר לראות כאן, שהיא כבר הולכת כנראה לפתוח כבר ב-33.70, כלומר, כמעט דולר 30 למעלה מהמחיר שלה. אני אפתח פה. מאוד מעניינת לנום. מאוד מאוד מעניינת לנום. כמו פייה וכמו אסף, כמו פייה ו-PVG. שלישית כרגע מעניינת ללונגים, חוץ משאר הטכנולוגיות שראינו מלפני כן, גם SFIX. להמשך של עליות, ומהמגמה למעשה בדיילי שלה מרמזת לנו שהולך להיות במסחר חם היום. גם ה-IQ כמו שאמרתי אפשר לסחור איתה, גם GME מנהלת להוראות למסחר, צריך לראות איך הם יפתחו למעשה. מבחינת שורטים, אני לא רואה. לא רואה מניות שיכולות לפתוח בגיפ דאון. אני יכול להוריד טיפה את המחזור ממוצע ולקבל עוד קצת מניות. לא קיבלתי עוד הרבה מניות. LVS, LVS התרסקה ממה שאני זוכר שבוע שעבר. למעשה, אלו הם המניות שכרגע נראות שהולכות לפתוח מכאן או לכאן, ללונג או לשורט. נראות כמה רגעים. אם יהיה מניות נוספות שיהיו מעניינות אותנו להמשך של עליות וירידות, הנה רואים פה גם את בילי, הייתה פה מקודם. אתם רואים, המניות האלה מחזורים בהם כרגע מאוד מאוד דלילים, לכן אי אפשר כרגע להסיק מסקנה.
אז למי שמגיע עכשיו, יש לכם את AGYA ללונג, PVG ללונג, FAIL ללונג, CVNA במידה ותפתח חזק למעלה גם כן ללונג, את כולם... JQ ללונג, שורטים לא ראינו בכלל. הנה ג'ימי פתיחה, נר חזק לקראת הפתיחה. שיהיה לכולם המון בהצלחה חברים. חבל שאנחנו לא רואים מה מניות לשורט. גם כן אני חוזר, חוץ מהמניות האלה שיש כאן, ישנן מניות טכנולוגיה, פייסבוק, טוויטר, AMD, גוגל, כל אלה אפשר לחפש בגרף דקתי על הפתיחה, כי ראינו את הנאסדק, שהנאסדק כרגע עוד לא פרץ, אבל ממש הוא בונה את המשולש רגע לפני פריצה, כמובן שזה גם יכול גם להיכשל ולרדת. כרגע ישנה בנייה יפה של המשולש לקראת הפריצה ללונג. הנה AGYA למעשה מטפסת כרגע הכי הרבה. תקפת כרגע את FAIL. אוקיי, אז כמו שאתם יכולים לראות, עדיין אין לנו מניות מעניינות לשור. SE, AS הולכת לפתח 2% למטה, זה פחות מעניין אותנו. PVG, $9, עדיין עומדת שם, הולכת לפתח מאוד חזק. כנ"ל FAIL. אז הנה נפתח. ספק, כמו שאתם רואים, כמו שאתם יכולים לראות. ספק עולה, והיא קצת מתקנת כרגע. PVG בינתיים טסה, מ-9 ל-9.31. הנה FAIL הולכת לסגור כפטיש, יכולה מאוד מעניין לכניסה. וואו, תראו את PVG, איזה פתיחה חזקה. וואו. שרלי, האמת ששרלי ייכנס בגבוה של הנר הדקתי הראשון, אם כי הנר הזה יש לו סטופ מאוד מאוד גדול, אז כרגע פחות נראה טוב. מניות לשורט אני בקושי רואה. FAIL גם כן, אפשר לתזמן לונג מעל הגבוהים פה, הנה זה מתקן, יצא לנו פולבק, זה טוב, אנחנו רוצים את הפולבק, אני רוצה את הפולבק הזה,
הנה זה נעצר. אפשר לראות זה נעצר פעם שנייה. הנה פיה נסה לעבור את הגבוה. אם נראה פה פריצה. לא, עדיין אין פריצה בפיה. תראו PVG כבר 9.5. מנהלת לשורט אני לא רואה כרגע. יכולים לשים עין מה קורה כרגע עם טוויטר ופייסבוק ושאר מנהלת הטכנולוגיה. הנה פייסבוק פתחה כפטיש. כן טיפה. וואו, פתחה 204. אפשר לשים הוראה עתידית בפייסבוק. הוראה עתידית בפייסבוק בגבוהים, 205.40. וואו, מדהים, איך זה קצת הטכנולוגיה אף. PVG, שימו לב, כבר 9.60. PVG גם כן ללונג, מעל 9.80. כמובן בעצר זה 10, זה איך שהוא אמור להיעצר. צריך לשים עין. AAO, הנה היא יורדת 3%, אפשר לשים עין גם עליה כרגע. מה עם פיה? בואו נחזור שנייה אחת לפיה. הנה פיה מנסה לפרוץ, אתם רואים? מנסה לפרוץ, אלה שחושבים שהיא תפרוץ כבר יכולים לקחת. אלה שרוצים לחכות לפריצה יכולים לשים הוראה עתידית מעל הגבוה. שנייה אחת לראות את AAOI. אני מנהל חדשה פליי. פליי גם כן פותחת 5% למעלה. רגע, קשה לנסות לתפוס אותה. אין איזשהו פילבוק או משהו. כניסה יותר קלילה. מה קורה עם פייה? זה כבר 16.80. אוי, פרצה. נראה שהיא רוצה לפרוץ. פייה כרגע מנסה לפרוץ. 16.80. לא, למה צריכה לפרוץ כרגע, פייה? PVG. גם כן נעצרת סביב ה-9.60. אז PVG, מעל הגבוהים פה, אפשר מעל 9.70, מעל 9.80, לתפוס אותה ללונג. פליי ממשיכה לרוץ כלפי מעלה. אפשר לתזמן כניסה כרגע בפליי. AGYA, כמובן כמניה שהייתה בהכנה, לא הספקתי גם כן לשים לב אליה, תקנה מאוד מאוד יפה,
נתנה כנר פטיש ופרצה, אפשר היה לתפוס או בפטיש או בפריצה, כמובן שעכשיו זה קצת מאוחר, כמו שהיא גם פורצת 30, זה גם סימן טוב. בטוויטר, די מפתיע הירידה הזאת בטוויטר, גם כי זה לא היה כגאפ, אבל אי אפשר לראות כאן מניה, לא רואים כאן מניה שהיא יורדת מעל 2-3%, לכן כרגע מתעסק יותר בנוני. כמובן גם AGYA אם תתקן ותייצר לונגים, אפשר לתזמן אותה. גם PVG, גם כל המניות שנמצאות כאן. גם פייה שכרגע עוד לא נתן לנו את מה שאנחנו רוצים. היא מייצרת כאן פולס ברייק, אולי ניסו פה לנער את האנשים. הטוויטר ממשיכה ל3% כלפי מטה, CRSP גם כן 4%, מתרסקת. שבירת ה-60 יכולה להוביל להמשך של ירידות, מכיוון שזה מספר עגול, גם טוויטר. נראה מה קורה בטוויטר. נראה יצא איזושהי הודעה כזו או אחרת בטוויטר. היא האמת קצת מאכזבת. DLPH אין כרגע נקודת כניסה. באמת שגם DLPH ו-CLPS הם בכלל מחזורים, בכלל יכולים לתת לנו אפשרות להיכנס. אז כמו שאתם רואים, היום לא מי יודע, היום מושלם לדייטרייד. PVG עדיין בונה את הדגל. יש כאן איזשהו false break, אבל מסתמך על זה לא היינו מסתמכים, בוא נגיד את זה ככה. טוויטר כבר 4%, אולי ננסה לתזמן שורט בטוויטר. בוא נראה איפה אפשר לתזמן שורט בטוויטר. אי אפשר לתזמן שורט בטוויטר. אי אפשר, היא פשוט מתרסקת. אין איזה תיקון קטן או משהו שיוכל לעזור לנו לתזמן את השור בטוויטר. אני
מחזור יפה לשורט בטוויטר. שוט זה נופל כמו סכין נופלת. וואו, הנה הוא קובע ניו לו. מחזורים לא רעים. וואו, שימו לב איזה ירידה בטוויטר. 4%. הנה PVG מסתובבת. PVG, אם אתם זוכרים, אנחנו רוצים אותה לעבר סגירת הגאפ. אפשר לתזמן PVG. עם סטופ ב9.5, 20 סנט סיכון. אפשר שמרני יותר מעל 9.80. אולי טוויטר עכשיו תיתן לנו את התיקון שאנחנו רוצים. לא, היא פשוט ממשיכה להתרסק. אין תיקונים בטוויטר שמאפשרים כניסה למניה, אבל פשוט המניה דוהרת למטה. נחזור לפייסבוק. גם פייסבוק פתחה יפה ומתקנת. אני מייצרת כאן תחתית כפולה. ניסה מעל 205. בהמשך של לונגים לאחר תחתית כפולה בפייסבוק. נראה את שאר הטכנולוגיות, את AMD. AMD פתחה חזק, אבל סגרה את הגאפ. מפה יכול להסתובב חזרה כלפי מעלה. לכן גם AMD אין איזשהו נר היפוך על הרמה, יותר מעניין ממה שרצינו לראות. באופן עקרוני, כמו שאתם רואים, היום יום די חלוש. יום די חלוש למסחר ב-day trade. גם בלונגים וגם השורטים. שורטים בכלל לא היה. מה קורה עם פיי? המועמדת שלנו מההתחלה, שלא עשתה כל כך הרבה, הנה פוסט כזה באמת לא אפשר להסתמך עליו, אפשר לראות שהיא לא עושה כל כך הרבה. לא עושה כל כך הרבה, גם מניות של הלונגים לא משהו, AGYA, מה קורה איתה? ניסה איתה אחרי 4 דקות בריברסל. טוב חברים, אני לא רואה שיש היום איזושהי פעילות כזו או אחרת. מומו, ראינו את השניים, 2.5% בפתיח. רץ על 4%, הנה מומו, דווקא מומו עבדה הכי יפה היום. מומו. דווקא מומו זאת שנתנה מהלך.
כרגע לא רואה כניסה, PVG עוד מדשדשת, כמובן מתבשלת תקרת הפריצה, טוויטר, טוויטר ממשיכה לרדת, מקשה עלינו בניסיון למצוא פה כניסה, לא מוצאים כניסה כרגע בטוויטר. למעשה חברים, קוראינו לאפשר טוויטר מתחת לנמוכים פה, BIDU. נראית לא רע, פרצת הגבוה לפני כמה דקות, לא הייתה במעקב שלנו. הזכרתי אותה לפני הפתיחה, אבל לא הייתה כרגע במעקב, היא קצת פרצה. גם פה, בו, מי שלקח בו מקדם סטופי, צריך לחכות לתיקון קטן כדי לקחת אותה להמשך של עליות. זהו חברים, זה מה שאני רואה כרגע להיום. אין כל כך הרבה מציאות היום. כמובן יהיו הרבה ימים יותר טובים. מי שממשיך לסחור ממש בזהירות רבה, שיהיה המון בהצלחה. אנחנו נתראה שבוע הבא גם בסווינג, גם בדייטרד. כמובן, כבר שיהיה הרבה יותר תנועות. SOGO גם כן, פתחה נמוך, אבל רצה חזק, רצה חזק למעלה. מתי אפשר לראות? לנסות למצוא עוד איזושהי נקודת כניסה בטוויטר. טוויטר 4% למטה, הנה אם היא תפרוץ את האזור הזה, זה יהיה נחמד. טוויטר אם פורצת את האזור הזה, אולי בעצם עכשיו. נראה אותה. אם טוויטר תפרוץ. לא, לא מצליחה לפרוץ, הנה אולי עכשיו. אוי, זה פרץ, זה ברח לי. הנה אולי זה יתקן טיפה. זה לא מתקן טיפה, זה קצת ברח לי, צריך לשים הוראה עתידית. זה ממש קורה בשניות הפריצה, לכן הוראה עתידית עדיפה. או פשוט לקחת שנייה לפני הפריצה ותקווה שזה יפרוץ. ואם לא פשוט לצאת מהעסקה. אני חוזר לתקן, דקה שלמה שמונה מתקנת. זה רץ למטה, כן, זה רץ למטה. מי שצריך לקחת מתחת לרמה, ששם הוראה עתידית, רציתי לחכות לפולבק טיפה יותר גבוה כדי לקחת חלק מהמהלך, אבל הנה מי שלקח סך הכל ירדה כאחוז, מ-4 ל-5 אחוזים. סך הכל טוויטר עושה את העבודה לא רע. פורצת כאן את הבולפלג הזה שהיה כאן, רואים?
כן, עובדת יפה מאוד, בינתיים מאז הפריצה כמעט חצי דולר. טוב חברים, נורא שמחתי. להמשך, המשך מעקב, כמובן עוד קצת טוויטר, אם תהיה הזדמנות כזו או אחרת, מניית לייט, היא ירדת כרגע 3%, 4% כמעט לתיקון וחזרה למטה. זהו, לגבי הלונגיות, פחות דברים מעניינים, PVH לא מעניינת כל כך, אתם רואים. עשתה כאילו ריברסל וחזרה למטה, ויש פה הרבה מאוד מניות, בלי כל כך הרבה מחזורים, ניפגש שבוע הבא, לא לשכוח, יום רביעי שלומי, אלון, מתח, יום חמישי גם כן דייטרייד עם שחר, שלכולם המון בהצלחה, נתראה שבוע הבא.